שהוא גלגול לשאר הגלגולים, אבל בשיעור מספר 17, בהקדמה ד' בשיעור מספר 2. למדנו שיש מושג שנקרא גלגול כפול. וסיפר לנו כך, שיש חילוקים גם בעניין הגלגול לבדו. יש אדם שבא לעולם ופגם. למרות שהוא השיג בפעם אחת החדשה שבא בעולם הזה, השיג את כל הנרה. ואם הוא פגם, כאשר יחזור להתגלגל לתקן, לא יוכל להשיג בבת אחת, עוד פעם בגלגול אחד, את כל הנרה. למרות שבאופן רגיל זה גם זה קשה. גם זה כמעט ואי אפשר. למה הוא לא יכול להשיג ביחד? אומר הנפש, ברגע שהיא לא הצליחה לעשות משהו, בבת אחת אז היא צריכה להתפרט ולעשות אותו לאט לאט. יש איזושהי דרך שכמו שביארנו למעלה בהקדמה הקודמת, אם ישים את נפשו למעלה בבחינת נפשי ותיחה בלילה וילמד לשמור את מה שכבר עשה וירד רק עם הדבר המקולקל, אז זה מקרה אחד שתיקן, קלקל, וכשיורד צריך לתקן את זה לאט לאט. אבל אם גמר לתקן, לא היה לנו ברור מדוע בכלל צריך לחזור לתקן, איך יכול להיקלקל אחרי שתיקן את כל הנרן. אלא תיקן את הנרן ממדרגה מסוימת, אבל לא את כל הנרן שלו. כי אם תיקן את כל הנרן, לא היה צריך בכלל לרדת להתגלגל. זאת אומרת, אם בן אדם בא בגלגול שני, זה ודאי יצטרך לעשות את זה יותר לאט מאשר הגלגול הראשון. וזה, צריך לראות את זה בחיים שההזדמנות הראשונה של האדם, יש לה אפשרות לעשות את התנועה הרבה יותר טוב מאשר פעולות אחרות. לא, לא, אתה לא יכול לקרוא. מכיוון שההזדמנות הראשונה שניתנת לאדם היא בדרך כלל הזדמנות חזקה וגדולה, ולכן כדאי לנצל את ההזדמנות הראשונה. אם לא, בהזדמנות השנייה צריך לעשות את זה יותר לאט. לכאורה זה נראה הפוך, שאם כבר ניסיתי אז אני כבר יודע איך זה עובד. אומר, זה לא כך. אנחנו רואים בבית ראשון אחרי 70 שנה נתנו לנו לחזור ושוב קלקלנו, אחר כך לוקח הרבה מאוד זמן לתקן. לא רק בגלל שזה היה קו שמאל בית שני, אלא בגלל שהקלקול מראה שלא הצלחנו לעמוד בפעם ראשונה, זה גדול עלינו. אז כמו שאדם ראשון התחלק להרבה נשמות קטנות כדי לתקן, כך גם אצל האדם עצמו, כשהוא לא מצליח בפעם אחת, אז הוא צריך להתגלגל הרבה פעמים, ולחלק את זה להרבה נפשות כדי לתקן את אותו דבר, שיכול היה לתקן בפעם אחת. אבל אם הוא בא עם הנפש, שכבר מתוקנת, ובאו הרוח והנשמה בפעם הראשונה בגלגול, אז יוכל לתקן אותם בפעם אחת. יש מצוות
עשה במצוות לא תעשה. השלמת כניסת הנפש בגוף, אומר רבי חיים ויטל, היא צריכה לעשות בעיקר על ידי מצוות עשה. לא בעיקר. כך נשלם את הנפש. אבל וכאשר עושה מצוות לא תעשה, ומן יוצר מחסום ולא מאפשר לנפש להיכנס לגוף. לנפש להיכנס או לקבל את תיקונה השלם. אז הוא הסביר לנו מה זה גלגול כפול, ואמר שבעניין האיבום, אומר הגוף האלף, שאין בו נפש שלמה, רק ניצוץ פרטי, ואותו רוח שנתן הבעל הראשון שמת בלי בנים, והשאיר באשתו, ואחר כך נולד ממנה בן על ידי אחיו, אז הבן הזה קיבל נשמה ורוח חדשה עם הנפש הקודמת שישיר בבעלה. מי שצריך לקבל את התענוג העתיד לבוא זה רק הרוח והנשמה. ולנפש מצידה עצמה אין תענוג, זה כמו רק המבנה היסודי, רק אבן הבניין. אומר, אבל אם זה הגוף, האלף, זכה לתקן את הנפש, את כל הנפש, אלא שאחר כך חזר ופגם בה, וכאשר חוזרת להתגלגל לנפש שהיא עם הרוח, והנשמה בגוף הבית כנזכר, הם מתגלגלים בהתחברות, ניצוץ נפש אחרת, כדי שתסיים במצוות, וזה נקרא גלגול כפול. זאת אומרת שיש מישהו שהוא רק מסייע. ובית התחייה, תחיית המתים, חוזרים הנרן בגוף הראשון, וזה הגוף הבית, כמו גוף להרכבה זמנית. אינו זוכה אלא לניצוץ של נפש האחרת שבאו עמו. כי זה הניצוץ, הוא העיקרי בגוף הזה הבית. כי נפש הראשונה כבר נתקנה בגוף האלף כולה. שהוא יגע לאחרים, כמו שנדבר אצלנו על מאמר רב ששת, חדאי, נפשי, לך קירי, לך תנאי, לא יודע מה כתוב. והנה צריכים אנו לידה. כאשר אדם זכה לנפש ורוח ונשמה, ואחר כך פגם אותם, והנה נתבהר, כשחוזר בגלגול, אין שלושתם באים יחד. רק כל אחד מהם, בגלגול בפני עצמו. והנה צריך לדע מה יהיה משפט הנפש והרוח ונשמה האלו. מה יקרה איתם אם הם באים כל אחד בנפרד? הרי כשבא רוח בנפרד, היא לא יכולה לבוא בנפרד, היא צריכה להיות מלובשת על נפש. וגם הנשמה. אומר דה, כי כאשר הנפש נתגלגלה בגוף אחר להתקן ונתקנה, ואז אין הרוח יכול להיכנס שם כנזכר, כי איך יתלבש רוח פגום בתוך נפש נתקנת. ואם נאמר שיתלבש הרוח הנפגם בנפש קודם שנתקנה, גם זה אי אפשר. כי אין הרוח נכנס. עד תשלום תיקון הנפש. אבל למה יש בעיה? כיצד הוא אומר, כי איך התלבש רוח פגום בתוך נפש נתקנת? ולמה יש שאלה? הרי למדנו שזהו הסדר. שנגמרת הנפש להתקן.
ולאחר מכן נכנסת הרוח. והוא אומר, ואם נאמר שהתלבש הרוח הנפגם בנפש קודם שנתקנה, גם זה אי אפשר. למה? כי אין הרוח נכנס, זה תשלום תיקון הנפש. אז חוזר לומר את מה שאמרנו בהערה. שילמטה ממדרגתו. אני יודעתי, צריך לדבר פה על ענייני גובה קומה. שיש פה עוד נקודה שצריך להוסיף. למה זה אי אפשר שיתלבש הרוח קודם שנתקנה? ואולי יש לדבר מגובה קומה, שמורידים את הנפש להתקן, מורידים אותה למדרגה תחתונה ולא במדרגתה שלה. ואין הרוח יכול להידבק בה כל עוד לא גמרה את תיקונה ועלתה למדרגתה כפי מדרגת הרוח. שהיא מדרגתה טרם הקלקול. ולכאורה צריך גם להוריד את מדרגת מדרגת הרוח, אבל היא לא יכולה להתקן במדרגה של מי שגם ירד במדרגתו. ואומנם צריך שהרוח ההוא יבוא בגלגול אחר לבדו, מורכב על נפש הגר תמורת נפשו. זה התיקון. זה התיקון לרוח, כי לא יכול להתגלגל עם הנפש שלו. אז יש פה בעיה מורכבת. מצד אחד, הרוח צריך לבוא על נפש מתוקנת, אחרי שגומרים מצד הנפש, אבל הנפש שלו לא התקנה בגובה הקומה שלו עצמו, אלא ירדה לגובה הקומה יותר נמוך כדי להתקן. כי הוא פגם. לומר, מישהו במדרגת העולם היצירה. משם חצובה נפשו. ואותה נפש צריכה לקבל תיקון. ובאו הנפש רוח ונשמה, באו להתקן, והוא פגם. עכשיו הנפש יורדת. היא צריכה להתקן יותר מספר פעמים. היא יורדת לעולם עשייה, ושם היא מתקנת ביותר פעמים כדי לעלות עוד פעם לעולם היצירה. והיא תקנה וגמרה להתקן. כל פעם שהיא לא גמרה להתקן, הרוח לא יכול להידבק בה, כדי לבוא גם הוא לתיקון. למה הוא לא יכול להידבק בה? כי בעולם עשייה הוא שייך לעולם היצירה. אז נאמר, שיתקן בה כשהיא תסיים. הוא אומר, לא יכול להיות. כי כשהיא תסיים, היא עדיין במדרגה שהיא לא שייכת לו. היא צריכה לעלות לעולם היצירה כדי שהיא תקן בה. אז אומר שלפני שהיא גומרת להתקן, לפני התיקון של האחרון, אז שהיא ידבק בה, שגם הוא ירד חזרה. אומר, זה גם לא אפשרי. למה? מכיוון שהיא נמצאת במדרגה נמוכה ממנו, והוא צריך להידבק עם נפש במדרגה שלו. אבל גם הוא ירד למדרגת עשייה. גם הוא היה שייך ליצירה וירד לעשייה. כן, אבל שני דברים שירדו ביחד לעולם עשייה, הם לא יכולים להתקן יחד. כי כל אחד בא ממקום אחר. הם יהיו מאוד מאוד
זה כמו שלמדנו באחב די ירידה, שיש צמצום בית וכל אחב של מדרגה יורדת למדרגה התחתונה ממנה, אז היא משמשת כמו עיגול, כמו נפש למקום הזה, ויש משהו אחר שצריך לתקן אותה. ולמדנו שהיא כמו עיגול וקו, שדווקא גלגלת הביניים של התחתון מתקן את האחב של העליון. ולמרות שהיא באה ממדרגה העליונה, התחתון מתקן אותה. ולכן צריך תחתון שיהיה שלם, או שיהיה בר שיכול לתקן כדי לתקן אותה. ולכן לא יכולים להתחבר שני אחפים של שתי מדרגות, אלא צריכה להתחבר עם גלגלת ועיניים. ולכן תתחבר עם נפש אחרת, אותה רוח. אם אדם יורד במדרגתו וצריך להתחיל לתקן את מדרגתו בחלקים, אז צריך כל חלק לתקן על ידי מישהו שיסייע לו לתקן את אותו חלק. והוא צריך להידבק במישהו שיסייע לו לתקן את אותו חלק. ולבד הוא לא יוכל לתקן כבר. אבל הוא לא יכול להסתייע במסתייע. לכן הרוח לא יכולה להידבק בנפש. לכן אומר שכשהרוח בא בגלגול, אחר לבדו, הוא מורכב על נפש הגר תמורת נפשו. ושם נתקע. וכן על דרך זה באה הנשמה בגוף אחד לבדה. מורכבת על נפש הגר. אז יש נפש של גר, והנפשות האלה הן נפשות גבוהים מאוד. וזה מה שכותב, זה סוד מה שכתוב בסבא דמשפטים, תפצת תקחת עמוד ב', תפיגי נשמתין בנפשי דגיורי וזכו בה. פגעו הנשמות בנפש של גר וזכו בה. כי הרוח לבדו, הנשמה לבדה, אינם יכולים להתלבש בגוף אחד, אלא על ידי נפש. נפש הבהמית שהיא מקשרת. לכן לוקחים תמורתה את נפש הגר ועל ידה נתקנים. ובזה התבהר לך התמר הגדול, שיש על מה שתמצא בדברנו. כי רוב בני אדם אינם זוכים רק לנפש. ולכן הם חיים קרוב מאוד לגוף. ומועטים הם בדורנו, בדורותינו, אלה האחרונים שיזכו לרוח ונשמה. והרי נודע כי אין בן דוד בא עד שיקלו, ייחלו, לשון תכלית או שיגמרו, רוחות ונשמות להתקן. אז איך זה יקרה? אם בכלל לא באות רוחות ונשמות, או באות אבל מעטים מאוד שזוכים לתקן את הרוח והנשמה, אז הוא שואל, איך יכול להיות שיגיע משיח בצדקנו? הרי אומר שמשיח צדקנו יגיע עד שיגמרו כל הנשמות והרוחות להתקן. אבל יובן עם הנזכר, כי גם הרוח או הנשמה נתגלגלו בגופות אחרים. והיותם מורכבים על נפש הגר, ואז יתוקנו גם הם. זאת אומרת, הם מתוקנים עם נפש הגר בדרך אגב. ואומנם הנפש העיקרית שלו, כאשר זכה להתקן, תוכל לקבל רוח אחר של איזה צדיק שנדמה אליו במעשיו. שלמדנו על ידי עיבור. נשמע צדיק.
ויהיה לו תמורת רוחו ממש. וכן על דרך זה יתקן. עד גדר שיכול להשיג גם כן נשמה של איזה צדיק. כשנפטר הנפש הזה מן העולם, אם עדיין הרוח העיקרי שלה לא נגמר תיקונו, למה לא נגמר תיקונו? כי הוא מתקן במקום אחר, עם נפש הגר. אז בני ובני הולכת נפש זו עם הרוח של הצדיק לעולם הבא. זוכה. זוכה ללכת לעולם הבא, למרות שלכאורה לא היה מגיע לה, כי צריכה ללכת עם הרוח שלה. ועל ידו תקבל על ידי הרוח, על ידי אותו צדיק, על ידי נשמה של אותו צדיק, תקבל השפע הראוי לה. כאשר נגמר תיקון הרוח שלו בגלגול בגוף אחר כנזכר לאל, אז הנפש אומרת, אלך, והחזור לי, והשוב האל אישי הראשון. ומתחברת עם הרוח שלה. וכן העניין בנשמה. כאשר נתקנה, חוזרים הנפש והרוח לחזור עם היחד בכל הנזכר עליי. אז מה לימד אותנו כאן? שכאשר צריך לייצר, כאשר אדם מתגלגל למדרגה יותר נמוכה כי פגם, אז הם לא יכולים לבוא יחד, הנפש, הרוח והנשמה, וכל אחד צריך לבוא בנפרד, והם לא יכולים להתחבר אלא עד גמר תיקון. ואז אדם מרגיש לא שלם בתוך עצמו, ולפעמים הוא מרגיש שיש דברים שלא שייכים לו אבל הוא חייב אותם, שהוא כמו, כי הוא אומר הנפש באה בתיקון, היא באה ומתחברת לבחינה אחרת. וכשהרוח בא לתיקון, במקום להתחבר עם הנפש שלו, אז הוא מתחבר לנפש הגר. אותה רוח מתחברת לנפש הגר, ואותו דבר הנשמה. אבל הם עצמם לא באים יחד עם הנפש לתקן. ואם מצליחים להתאבר או להתחבר לצדיקים, אז על ידי רוח הצדיק, הם מקבלים את שכרם בעולם האמת, וממתינים שם, עד שהרוח והנשמה שלהם גם יתוקנו על ידי סיוע ויעלו למעלה, ואז שיעלו למעלה ויתוקנו, אז הם יוכלו להתחבר יחד. כולם, כמו כתוב, אלך ואשובה אל אישי הראשון. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהי הבעייתיות בכך שלאחר שאדם פגם לא יוכלו הנפש, הרוח והנשמה לבוא יחד בגלגול? שאלה שנייה. מדוע הרוח בא בגלגול מורכבת על נפש הגר?
שאלה שלישית, מדוע, לא מדוע, כיצד יגיע משיח צדקנו, אם התנאי לכך שיתוקנו רוחות ונשמות. והרי מועטים ממדורותינו אלו, האחרונים שיזכו לרוח ונשמה. עד כאן היום, תודה רבה.